כתוב בשולחן ערוך ובכל הפוסקים, סגולה גדולה לומר בכל יום פרשת המן. כך כתוב בשולחן ערוך. וכותב המשנה ברורה סבכות ניוד גמל, והמגן אברהם לפניו, שהסגולה איננה באמירה, אלא בהתבוננות ובמידס הבתוכן. אבותינו במדבר סמכו לקדוש ברוך הוא. לא היה שום דבר שבידם לעשות כדי לאכול את המן. יתרה מזו, הם נוכחו לדעת, ולא יהדף המרבה והממית לא החסיר. לא היה תלוי בכלל בהשתדלותו של אדם. כאשר קוראים את פרשת המן ומתחזקים במידס האמונה ובמידס הבתוכן, זאת הסגולה לפרנס. יש גאון מדהים שציטטתי הרבה פעמים. נדע עינו מדבי שאלו אנשי אלכסנדיה של מצרים את רבי שובה בן חנניה, מה יעשה אודם ויעשיר שיתן להם סגולה לעשירות. אומר להם, יעבה בסחורה יסי ויתן באמונה. שאלו אותו הרבה עוסקים ולא יוצא ביודם, יבקש ממי שהאושר שלו. הגאון מוחק שני מילים, יעבה בסחורה מחוק. מה פתאום יעבה בסחורה? יסי ויתן באמונה. יסבין במונה צריך לעשות משהו, אבל לא צריך לעבוד בסחורה. במן כתוב, המרבה לא יהדיף המרבה והממית לא יחסיר. וזה צריך לקרוא בכל יום, וזאת הסגולה. צריך לעשות השתדלס, אבל אמין שקודש ברוך הוא עזנו מפענס את כל העולם כאילו. מבית סיכינם עד כאן הרעמת. יש סיפור על הצדק רב זושה מהניפאלי. ישבו הוא וחסידיו בבית המדרש ועסקו בתורה ועבודה, בקדושה וטהרה, ולחם לא בא לפיהם ימים רבים, והם הרגישו שהם גוועים מרעב. ביקשו החסידים בתחנונים מרב רב זושה שילך לאישה מפורסמת שפרסמה את החסידים ואת רבותיהם, השם שלה היה תומרל, ויקש ויבקש ממנה מדי פעם. היא הייתה שולחת אוכל לבית המדרש, כל כך הפצירו בו. הוא יצא את בית המדרש, ניגש לביתה, נגע בידית הדלת וחזר לשטיבל. שאלו אותו תלמידיו, לא עשית כלום רב? מניין לדעת שהיית? לא הקשת בדלת, לא השמעת הכל, נגעת בדלת, מה זה יועיל? ורב זו שאמר, עשיתי השתדלס, תוך כמה דקות, באופן מקרי, היה נראה מקרי, הגיע לבית המדרש לבדוק מה המצבם של החסידים, ושלחה להם כל טוב וטוב, כל טוב וטוב שבעולם, בשפע רב. מידס השתדלס תלויה במידס הבתוכן. מי שחזק בבטחונו צריך מעט השתדלס. מי שאיננו בוטח בקדוש ברוך הוא צריך יותר השתדלס. ענוי אלימלך, רק פעם אחת בספר הקדוש של ענוי אלימלך, מצטט מאחיו רב זושה מהניפאלי, שהסיפור עכשיו סיפרתי ממנו. בפרשת בהר כתוב בפסוק, וכי תאמרו מה נויכל בשון השביעס, קדוש ברוך הוא מבטיח וציווסי, אז ברכוסי לכם, ותעשה הארץ כפליים ממה שהיא עושה בשנים אחרות. מביא רב אלימלך מרב זושה אחיו, אילולי היו שואלים לא היה צריך ברכה מיוחדת. סחוס המצווה הייתה עומדת להם, ומידס הבתוכן הייתה משפיעה עליהם שפע רב עצום. אבל אם תשאלו שאלות, בכך סותמים את צינורות השפע. ואף על פי כן מבטיח הקדוש ברוך הוא שלא במידס הדין, הוא שלא כדרך הטבע, וציווי סייס ברכוסי. בספר תורה סופס של סלוני מובא בשם הרב מלכביץ' שאמר, שהפירוש הקדוש הזה שמע רב זושה מליואנובי. לא יודע מאיפה הוא לקח את זה. השערה. ואני אומר, למה, מה פתאום מליואנובי? חוכם עודף מנובי. רב זושה חידש את זה עם עצמו, ורב למלך מצטט את זה. אבל פירוש קרוב לזה כבר כתוב באחד מרבסינו ראשון עם הספונו, באותו פסוק אומר הספונו, אילולי היו שואלים שאלות, ואילולי היו מהרהרים אפילו לרגע אחרי מידוסף של הקדוש ברוך הוא,
היה מתקיים באמנס יותר גדול. אוי חלקימו ומסבורך במאיוב. היו סוויים באכילה מועטת. אבל מכיוון ששאלו שאלות, סתמו את צינורות השפע. והקודש ברוך הוא מבטיח שהארץ תעשה יבול כפליים. זאת אומרת, יותר קציר, יותר איסוף, יותר אכילה, יותר תורח. וזה לא הברכה הטובה ביותר. אילולי היו שואלים, היה אוכל מתברך במעיים, בבטן, אוי חלקימה ומסבורך המעיים. בגלל השאלה, החסד מועט יותר. וציוויסי אס ברכוסי. וזה יסוד גדול בחיים. ברוך הגבר אשר יפתח בהשם, והיו השם מפתח הוי. מידס השפק, מידס הבתוכן. התולדס היה תלמידו הגדול של אבל שם תבוא בספר קסוינס פסים, בפש השמיני. הוא מביא בשם הרמב״ם, אילו היינו שלימים באמונה ובתוכן, כמו דור המדבור, גם בזמננו המן היה יורד מן השמיים. אני לא יודע איפה זה כתוב ברמב״ם. למדתי יותר פעם אחת את כל ספרי הרמב״ם. את המשנה תוירת, פרש המשנה. עיינתי הרבה במוי נבוכים. לא חושב שזה כתוב באיזשהו מקום ברמב״ם. לא יודע מה המקור. אבל כך מביא התולדס, בעל התולדס, תלמידו של אבא שם, בשבע קסונס פסים. אבל במקום אחר, בתולדס ינקב יוסף, הוא כותב בפרשס מיקייץ, בשם אבל שם טוב, הבטח בשם חסד יסובבנו, שכאשר אדם שם ביטחונו בקודש ברוך הוא באופן מוחלט, הוא שמור מכל נזק, מכל סער, והמידס בתוכן מגינה עליו. ודברי אבל שם טוב, כפי שציטט התולדס, משתלבים עם דברי נפש החיים, כי ידוע, שאומר, אדם שמייחד דעתו וכוונו סוב בתוכן שלם בי הקודש ברוך הוא, הוא שמור מכל נזק ואין כוח בעולם שיכולה להזיק לו, כך כותב נפש חיים בשעה ג' פרק י' בייס. שני נביאים, תלמידו של השם טוב ותלמידו של הגרו, מתנבים בסגנון אחד. במין חסדו של אלמונה ובתוכן יש קונטרס גדול ועצום בעניין שתי הדעות במדסה בתוכן, החזון יש בקונטרס מדסה בתוכן ובל שם טוב. ואני כתבתי שלא בהכרח יש לו בזה פלוקט, והבאתי מקורות מאוד מעניינים, בעיקר מתורס הגרו ומדברי חזל ואנשיינם. אבל תמצס הדבורים. מידס הבתוכן מביאה שפע רב, וזה הסגולה של אמירס פרשס אמן בכל יום. לא במדרש עיקר, אלא בכוון הסלב ובמידס הבתוכן. השלך על השם יהוה והוא יחלק לך. אז לאחרונה דיברנו הרבה על מעלס התוירו, היום שוחחנו קצת על מידס הבתוכן ועל השפע שמתאה זו משפיע, שהקודש ברוך ישפיע עלינו תוירו וגדולו, ונזכה תמיד לקדש שם שמיים, שיהיו בסויריס תויריס וישועיס ונחומיס. כל טוב לכולם.